ערב טוב לכולם, אנחנו מפגש מספר 37. בדיוק דיברנו לפני שהתחלנו עם טלי, שכל המיזם הזה כשהוא התחיל, והוא התחיל מטלי, היא הייתה הראשונה שנתנה לנו מפגש על לינקדאין, זה עוד לא היה קהילה, זה עוד לא היה שום דבר כזה, פשוט רצינו ללמוד אחד מהשנייה, היי יעל. ודיברנו איתה על סטטיסטיקה בכלל, ניסינו לפתור תרגיל בסטטיסטיקה וכל כך לא בא לנו, ודיברנו על המון דברים אחרים, ואיכשהו גלשנו ללינקדאין, והיא אמרה שהיא יודעת את זה טוב, ואמרתי לה, אז בואי, ספרי לנו, אמרה, וואלה בא לי, אז עשינו את המפגש שלה, אחר כך עשינו מפגש עם מרינה ונוי על אינסטגרם ופייסבוק, ואחר כך, היי מרינה. לא, מרינה, אלוהים, כמה שנים לא ראיתי אותך. ועשינו עוד מפגש. אמרת שאני חייבת להצטרף. מה שלומך, את מכירה את טלי? מה, אנחנו אני מכירה את טלי. איפה את מכירה אותה? עבדנו ביחד, היא לקחה אותי לעבודה, הייתה מנהלת שלי, ב-2005. איזה יופי, איך היא בתור מנהלת? סליחה, אורג'ניקס, אלקטרוניקס ליין, זה לא קיים, החברה הזאת לא קיימת, אבל... איך היא הייתה בתור מנהלת, מרינה? מרינה, מאז היא תלתה ועלתה. אגב, אני מקנדה. אני בכלל לא בישראל, אני כבר לא חיה בישראל. את לא בישראל? אני בקנדה, כן. וואו, ויש לנו את מיכאל מארצות הברית, עכשיו יש לנו אותך מקנדה, זה מתחיל ממש להתפשט, חבר'י. נכון. דרו, יאיר, יאיר מהרפסת שלו, לא מוארת, כרגיל. מה נשמע? בסדר גמור. יופי, אז טוב שבאת, טוב שהצטרפת מרינה, ממש כיף לנו שאת פה. אז בדיוק אני מספרת על טלי, אני לא יודעת איך היא הייתה בתור מנהלת, אולי תספרי לנו אחר כך, אבל בתור יוזמת היא נפלאה ובחורה שכולה רצון לתת ולשתף ולעזור, וזה בדיוק מתחבר לערכים שלי ושל החבר'ה האחרים שהתחילו את המיזם, פשוט החלטנו לשתף את הידע בהתחלה לקבוצה שלנו, ואחר כך שמנו את זה בפלטפורמה מיטאפ, אמרנו בואו נפתח את זה לכולם, אז יש לנו את אמירם היום, יש לנו את מיכאל מארצות הברית, ויש לנו מירב סולומון, וכל מפגש ומצטרפים אנשים חדשים ובתיקים, ואנחנו מתאספים לשעה של עונג ושיתוף ידע. אז... אחרי לינקדאין שטלי שיתפה אותנו ולימדה אותנו, עבר המון זמן, 37 מפגשים, ואיפשהו באמצע שאלתי אותה, תגידי, את לא רוצה להעביר מיטאפ? היא אומרת, על מה? אני לא יודעת, מה, על מה שאת רוצה? מה את אוהבת? האמת, אני אוהבת מידענות, אבל שאלה אם זה יהיה מעניין, כל דבר שתספרי יהיה מעניין. אז בוא נראה אם זה מעניין, ואני בטוחה שיהיה מעניין, בבקשה טלי. אוקיי, אז אני אעשה שר למצגת שלי. תגידו לי שאתם רואים אותה? כן, רואים. יופי, מצוין. אז כן, אני טלי, נעים מאוד לכל מי שלא מכיר ולמי שמכיר, ואני מנהלת שיווק כבר 4 שנים במעבדות שרון, עם ניסיון של... המון המון שנים, גם בשיווק וגם במחירות. האמת שכל חיי אהבתי לגלוש באינטרנט, אני בן אדם סקרן מטבעי, אוהבת לחפש, והחלטתי ללכת ללמוד את זה, אז גם למדתי את זה. וחשבתי באיזשהו שלב אולי גם לעשות מזה סוג של קריירה, אבל גם אני מאוד אוהבת את השיווק. ולכן ככה מאוד התחבטתי עם עצמי לאיזה כיוון הלכת, והחלטתי להישאר בשיווק ולנצל את היכולות לעולם השיווק, ואני מקווה קצת לחשוף היום בפניכם כמה כלים, אולי הם יהיו חדשים, אולי אתם כבר מומחים, אני אשמח שגם אתם תשתפו, כי באמת זו שיחה שהיא פתוחה, היא שיחה שהיא ככה מראה את העולם שלי, כלים שאני משתמשת בהם, ומקווה שיהיה מעניין, ונתחיל. אז...
טוב, אז קצת על עצמי, אז אמרתי, אני מנהלת שיווק במעבדות שרון, יש לי ניסיון של מעל 20 שנה, עבדתי בחברות כמו אבן קיסר, חברה שקוראים לה נוירוטק, ששיווקתי תוכנה שקוראים לה מוקסו, להפרעות קשב וריכוז, והיום אני בשרון לבורטוריז, שהיא חברה יצרנית בתחום הכימיקלים, מייצרת רכיבים לעולם הקוסמטיקה, אנחנו עובדים עם כל העולם, דרך רשת מפיצים, אנחנו מוכרים שימור, שזה מוצר קטן ויש ממנו ממש אחוזים מזריים בפורמולה הקוסמטית, אבל הוא בעצם שומר על המוצר, על חיי המדף שלו, ושלא יתפתחו שם מובשים ופטריות וכל הדברים שאנחנו לא רוצים שיתפתחו במוצרים הקוסמטיים שלנו. אז נכון שזה מוצר שהוא כמעט בלתי נראה, וגם אין מוצר ממש פיזית, אבל הוא נמצא כמעט בכל בקבוק, ולכן אנחנו פועלים בכל העולם ובחברות הכי גדולות עד קטנות. מעבר לזה אני גם אימא, אימא לשתי בנות מקסימות, מיליה ומיכאלה, ובת זוג של דניאל, אז זאת אני, נעים להכיר, נתקדם. אוקיי, גם ומה... הרבה יותר מזה, אבל אוקיי. כן, גם הרבה יותר מזה, אבל זה ככה בכללי. ומה אני עושה ביום יום? אז אני עושה תפקיד של מנהלת שיווק בחברת B2B בעצם, שזה business to business, מתפעלת כל הנושא של השיווק הדיגיטלי, כמובן שאני עובדת מול סוכנות דיגיטל ומול מעצבים ומול המון המון ספקים, לייצר חומרים באופן קבוע לכל האתר שלנו ולרשתות החברתיות. אני, כמובן אנחנו מפיקים תערוכות, היום לצערי הרב התערוכות התפסיקו, אבל אנחנו משתתפים קבוע בתערוכות בעולם, תערוכות גדולות, תערוכות של אינגרידיאנטס בתחום הקוסמטיקה. אני כותבת תוכן, כתבות, פוסטים, הכל כמובן באנגלית, כי אנחנו עובדים גלובלי. ואני גם עושה מדיינות עסקית בחברה, כל דבר שמבקשים ממני, המון פעמים מבקשים ממני שאילתות על חברות, על מוצרים, אז מגיע אליי ואני עושה גם כן את זה. אני גם מנהלת את תקציב השיווק ועוד הרבה דברים. פה ככה, זה תערוכה שהשתתפנו בה בפריז, לפני שנתיים, לפני שלא ידענו שיבוא כזה דבר שיקרה קורונה. כאן זה קצת מהחומרים שלנו, קצת מהכתבות שכתבתי, וקצת ככה מבאנרים באתר שלנו, אז ככה חשיפה של כמה מהדברים שאני עושה. אוקיי, אז אני פותחת פה שאלה פתוחה לכולם, בעצם העולם של הידע הוא עולם מאוד רחב, יש מושגים כמו BI, CI, MI, אז ככה אשמח לדעת אם מישהו רוצה ככה להגיד מה זה BI, או מה זה CI, או מה זה MI, אם יש מישהו שככה מעוניין לפחות לומר מה הוא חושב לגבי זה. BI זה Business Intelligence? נכון. CI אני יודעת מתחום הייטק, אבל זה לא זה בטח. Continuous Integration. ומה אני לא מכירה. אולי זה מכשיר טלפון. זה נשמע כמו, כן, זה נשמע כמו כללות, אבל עוד מעט נסביר אותם בעצם, אז... אז MI זה בעצם מרקטינג אינטליג'נס, וזה בעצם איסוף וניתוח של מידע לצורך קבלת החלטות עסקיות מדויקות יותר, ובודקים גם כן את הנושא של התפתחויות בשוק ואיומים חיצוניים על השוק, שזה מדבר יותר, בוא נגיד, על העולם החיצוני לחברה, אם נגדיר את זה ככה. CI זה competitive intelligence, אפרופו טניה ויבגני, שמדבר באמת על מודיעין תחרותי, שזה איסוף וניתוח מידע על פעולות מתחרים, מגמות עסקיות, לפעמים גם על מוצרים, בשביל לתת יתרון בעצם לארגון, יתרון תחרותי על המתחרים שלו. ויש את ה-BI, שזה הבינה העסקית, שזה פנים ארגוני, בעצם לוקח את כל הדאטה שבארגון, ומנסה להפיק ולנתח מידע, מתוך הדאטה הזאת, ואנחנו מכירים את זה כי זה מאוד, אחד מהתחומים הכי חמים היום, כן? BI, ודאטה אנליסט, אז זה ככה תחום שהוא מאוד חם היום. אז זה ככה בקצרה, קצת מורה נבוכים. אוקיי, שנייה, סליחה, חזרתי אחורה. אוקיי, אז מידע עסקי, מה הוא עושה?
זה ככה קצת בקצרה, כמובן שבכל חברה מידענים עסקיים עושים דברים שונים לחלוטין, זה תלוי באיזה חברה אתה עובד, אם זה חברת פארמה או חברת בתעשייה הביטחונית, זה משתנה, אבל זה ככה בכללי, ככה תיאור קצת על זה, אז בעצם הוא מספק מידע תחרותי, איכותי, ממוקד ורלוונטי, מידע שעוסק בטרנדים בשוק, מוצרים, מתחרים, לקוחות, ספקים, הזדמנויות, בעצם כל מידע שיכול לעזור למנהלים להחליט החלטות שהן עסקיות. בדרך כלל מידענות לומדים ממש באוניברסיטה, יש ממש תואר שני בזה בבר אילן, יש גם כן השתלמויות של שנה, אני למדתי, למשל, עשיתי השתלמות של שנה שהייתה יותר פרקטית בטכניון, אבל יש לי אנשים שלומדים באמת שנים, לומדים גם ספרנות עם זה, וממש בשביל להיות מידען, אתה צריך השכלה מאוד רחבה בתחום הזה. הוא מביא ערך לחברה, יש לו בעצם מיומנויות גבוהות באיתור ודליה של נתונים, ובניתוח של המידע, ואיך הוא מנגיש בעצם את המידע הזה. זה ערך מאוד גבוה לחברה, וגם כמובן מקורות הידע שמהם הוא שואב את המידע, זה יכול להיות מאגרי מידע מקצועיים בתשלום, זה יכול להיות ממנועי חיפוש, מרשתות חברתיות, מעיתונות כלכלית, איגודים מקצועיים, באמת אין סוף של מקורות מידע שמהם אפשר לשאוב, וגם משיחות עם אנשים בתוך הארגון דרך אגב, לפעמים שיחה קלה עם מנהל מחירות, יכולה ללמד אותך, כן, גם אם מנהל המחירות בתוך החברה שלך, מספיק שתדבר איתו שתי דקות, כי הוא בעצם זה שמבקר את הלקוחות, מספיק שתדבר איתו, אתה תלמד המון המון על השוק, ועל הטרנדים ועל המתחרים, לכן כל מנהל מחירות בארגון, וכל מנהל שבקשר עם הלקוחות, הוא בעצם גם מקור של מידע לאותו מידען, וגם כמובן כל מיני עובדים לשעבר, זה מקור מצוין למידע כמובן על מתחרים, אז זה גם דרך זה אפשר ככה ללמוד, וגם כמובן כל מיני משפיענים בשוק, זאת אומרת אפשר ללמוד מהמון המון המון מקורות, לקחת מהמון המון מקורות בעצם מידע, ואלו מחלקות בארגון משתמשות בשירותי המידע, אז זה באמת רחב, זה יכול להיות משיווק, ממחירות, מפיתוח עסקי, מחקר ופיתוח, באמת אין איזה סוף של מחלקות שיכולות ליהנות בעצם מהפירות האלה. אוקיי. אז יש פה איזשהו ציטוט. אפשר שאלה? כן, בטח, בטח. איך זה שונה מאנליסט? אני חושבת שאנליסט בעצם, זה שונה לחלוטין, כי אנליסט המון פעמים מתעסק גם כן בנתונים שהם כספיים יותר, פה מדובר על חקר שהוא יותר של מה קורה בחוץ, בעולם, החוצה, אנליסט המון פעמים מתעסק עם נתונים שהוא מקבל, והוא יותר חוקר חברות, ועושה, נגיד אם הוא עושה את ה-due diligence, תלוי מה המטרות שלו, אבל אנליסט יותר חוקר, המון פעמים אנליסטים שעובדים בחברות, עובדים בחברות שיש להם מאגרי מידע מאוד גדולים, אוקיי? שאז הם מצליחים לנתח את הנתונים. פה אנחנו מדברים בעצם על מה שאני מציגה כאן לפחות, זה באמת כלים פשוטים, זאת אומרת שכל מנהל, את, טניה, יבגני, כל מנהל יכול ללמוד בעצמו, איך להפיק את הנתונים. גם אני בעצמי... אנליסט יכול גם טלי לקחת את האינפורמציה מהמודיעין עסקי ולנתח. נכון, נכון. זה שלב אחרי. זה שלב אחרי. אני בעצם מה שאני רוצה להעביר כאן, זה בעצם איך אנחנו כמנהלים יכולים ללמוד קצת טיפה לשכלל את יכולות החיפוש שלנו, כי אני חושבת שמנהלים מבזבזים המון המון זמן בחיפוש. כל הזמן מבזבז המון זמן בחיפוש, והמון פעמים אתה לא מגיע גם לתוצאות מדויקות, והמטרה היא איך אנחנו משכללים בעצם את היכולות חיפוש שלנו, ומגיעים יותר באופן מדויק לתוצאות שאנחנו מחפשים, וגם בלי לשלם הרבה כסף, כי להרבה חברות אין כסף לזה, לא כל אחד יש לו כסף לסימילר ווב, לא כל אחד יש לו כסף לכלים אחרים, תלוי בארגון שלך, ככל שהארגון יותר גדול יש לך יותר כלים, ככל שהארגון יותר קטן, פחות כלים בתשלום, אז סתם ככה איזשהו משפט מביל גייטס, שהוא אומר, whether it's Google or Apple or free software, we've got some fantastic competitors and it keeps us on our toes. ונכון, המתחרים לא מפסיקים, מה שנקרא, לאתגר אותנו, להמציא מוצרים חדשים, והיינו רוצים בעצם לדעת קצת לפני מה הם מתכננים, או לגלות את זה קצת לפני, או לדעת ככה דברים עליהם, או איפה הם פועלים, זה מאוד יכול לעזור, או מה קורה כמובן, איזה טרנדים קורים בשוק, ככל שנכיר יותר את השוק שלנו, נהיה פחות מופתעים, ונדע לאיזה כיוונים ללכת. לכן ככה, אוקיי, אז אני אציג כמה כלים,
יש באמת אלפים של כלים, לא מגזימה, אבל אני אציג כמה כלים שנראים לי ככה קצת חשובים, חלק מהם אתם בטוח מכירים, אולי חלק פחות, אבל כמובן שיש את גוגל אלרטס. גוגל אלרטס בעצם מאפשר לכם לבחור גם כן נושאים או גם חברות שאתם רוצים לעקוב אחריהם, ואתם יכולים לקבל בחזרה בעצם אימייל שנשלח אליכם עם סיקור או שבועי או חודשית, אתם קובעים בעצם את מה אתם רוצים, ואתם מקבלים מידע כל יום לתיבת המייל שלכם או פעם בשבוע עם מידע על כל מה שקורה בשוק או אצל המתחרים. זה כלי שהוא מדהים, כי גם שאתה שוכח שיש לך מתחרים, זה מגיע לך דרך המייל, ואז אתה יכול באמת לפתוח את הלינקים ולראות מה קורה. אז זה לדעתי כלי שאני מאוד ממליצה עליו. יש את סמרש, שהרבה מכירים אותו כי עובדים איתו בעולמות של קמפיינים. יש חלק מהפיצ'רים הם בחינם, הרוב זה בתשלום, אבל גם כן, יש שם המון המון מידע על פעילות השיווק הדיגיטלי של המתחרים, וצריך להכיר את זה, וצריך לחור בזה, אבל אפשר ללמוד שם המון. יש את סימילר ווב כמובן, שהוא אתר מעולה שמציע ניתוחים ונתונים לתנועה באתרי האינטרנט, יש שם דירוגים ותובנות על הטראפיק של המתחרים, כלי מאוד מעניין, הוא לא חינם לצערנו הרב, אבל הוא כלי מצוין, אז אם יש לכם אותו אתם ברי מזל. יש את ספייפו שהוא מאפשר לראות ביצועי מתחרים ולשוב השראה, ככה זה בעולמות של SEO, סושיאל מנשן, שמנטר אזכורים של חברות בסושיאל ובבלוגים, וזה חינמי לחלוטין, שזה נחמד, ויש את אאוטלטר, שבעצם עושה מעקב אחרי כל האימייל קמפיינס של המתחרים, שזה גם ככה מאוד יכול להיות מעניין, למי שרוצה לדעת מה המתחרים שלו מוציאים כקמפיינים, החוצה כאימייל קמפיינס. אוקיי, ועכשיו ככה נדבר קצת על מנועי חיפוש, אז שמתי כאן את הטופ 10 מצד ימין, אז כמובן גוגל שולט פה ברמה, אבל צריך גם להכיר כל מיני מנועי חיפוש כמו ביידו, שבעצם פונה לקהל הסיני, ויש את ינדקס שפועל לקהל הרוסי, ואם מישהו ינסה מה שנקרא לעשות, לפעול לקהל הרוסי, אז כדאי שהוא יעשה את זה ביאנדקס ולא ב... ולא בעצם במנועים אחרים, אבל גם ask.com הוא מעולה, אם אתם רוצים ללמוד על מה אנשים שואלים ולקבל ככה מידע, אז ask.com הוא מקום מעולה. לחפש, אלה נאמר עשרת הפופולריים, יש כמובן עוד הרבה, אבל אלה עשרת הפופולריים. אוקיי, אז עכשיו אני ככה, אני הולכת ככה לשקוע בגוגל דווקא, כי גוגל זה הכלי הכי זמין, ויש שם המון המון כלים, וככה אני אדבר, אז את הראשון אתם בטוח מכירים, כי אין מי שלא מכיר שכשעושים מרכאות על מילה, מקבלים תוצאה שהיא מדויקת, אז זה כולם, אבל ציינתי את זה בכל זאת. אוקיי, טיפ שני זה בעצם החרגת מילים מהחיפוש. אם אנחנו רוצים להחריג מילים מסוימות, למשל אני רוצה לכתוב מכללת אונו, אבל אני לא רוצה שיופיע קריית אונו בפנים. אז אני רושמת מכללת אונו מינוס קריית אונו. אוקיי? ואז בעצם כל מה שקשור בקריית אונו, תוצאות האלה לא יופיעו בעיר. טוב, חיפוש בתוך האתר, אם אני רוצה לחפש ממש לקבל תוצאות רק מאתר מסוים, למשל אני רוצה לדעת אזכורים של מנהלי שיווק מצייצים ב-ynet, אז אני עושה, אני בעצם כותבת site.ynet.coil ומנהלי שיווק מצייצים, ועוד מעט נראה איך זה נראה. טיפ רביעי שלי זה בעצם רוצים לחפש דפים בהן מופיע ביטוי בשלמותו, דוגמה אם אני רוצה לחפש all in text ואז אני רושמת מכונת כתיבה, אני אראה עוד מעט דוגמאות לזה בתמונות. טוב, טיפ חמישי שאני משתמשת בזה המון, פשוט המון, הנושא של חיפוש של מסמכים, יש אוצרות ברשת שהם מדהימים, אפשר למצוא בעצם הכל, ופייל טייפ, אתם רושמים פייל טייפ נקודותיים, PDF, במקרה הזה רשמתי Cosmetic Trends 2021, אבל אתם תתפלו איזה חומרים אתם יכולים למצוא שם. אז מומלץ ככה לנסות ולראות מה אפשר לחפש שם, ויש כמובן גם כן חיפוש אשטגים, שאפשר ממש לחפש אשטגים, אוקיי? ואז עולים לכם חיפושים ברשתות החברתיות, אז אם אני אתקדם, אז אני אראה פה את הדוגמה של
סייט ynet.co.il, מנהלי שיווק מצייצים, אז אתם יכולים לראות בעצם שיש לי פה תוצאות רק של ynet שקשורות במנהלי שיווק מצייצים, אוקיי? ככה שזה מנקה לי המון תוצאות שלא רציתי, כי רק רציתי לדעת מה קורה בתוך האתר, בתוך ynet, כמה פעמים הוזכרתי, אז זה פה. מכונות כתיבה, all in text, אני מקבלת רק תוצאות שקשורות במכונת כתיבה. אז זה ככה מנקה לי את את גוגל והמיליון תוצאות שאני מקבלת, וזה עוזר לחפש בצורה יותר מדויקת. אוקיי, אז PDF... יש איפשהו כן. בגוגל רשימה כזאת של המילות... קודם כל, יש המון אנשים שעושים המון רשימות, כן, יש חומר, אני באמת יכולה, חשבתי על זה אחר כך, אחרי שעשיתי את כל זה, שאפשר באמת ליצור איזושהי רשימה ככה, שאנשים יכולים להיכנס ולקרוא, יש באמת אלפי אתרים ואלפי טיפים באמת בשפע. הפייל טייפ של... אני אשמח שתשתפי אחר כך בלינק שלנו. אני אכין רשימה, כי זה באמת חשוב. זה מטורף, ולא ידעתי 90% ממה שירת. ההבדל הגדול, טלי, זה שאת עושה את זה כל כך ידידותי, פשוט. תודה, זה חלק מלהיות מנהלת שיווק, זה המהות של המקצוע שלנו. לא, זה... אני בהלם, עד כמה דברים ממה שאמרת עד עכשיו, לא ידוע לי, למרות העיסוק כל כך הרבה שנים בתחום, ושתיים, עד כמה את עושה את זה ידידותי, הקטע הוא לא המחמאה אלייך, אלא עד כמה את עושה את זה נגיש. תודה רבה. אני מסכימה לגמרי. בהלם. אני יודעת מיכל, אני גם. אז כן, כאן באמת החיפוש של ה-PDF פייל, אז זה העולם שלי, של חיפשתי בעצם Cosmetic Trends 2021, ופה אני מראה בצד ימין באמת קובץ של 8 דפים, שבעצם קיבלתי את ה-Beauty and Personal Care, Search and Social Trends ב-2020 ו-2021, ואני למשל בחברה שלי יכולה לעשות מזה מטעמים, אני יכולה לקחת מזה סטטיסטיקות, ולהוציא מזה פוסטים, ולהוסיף את זה לכתבות שאני כותבת, כולל מנשנים, כי זה חומרים שהם באמת חשופים. מומלץ לעשות את זה מפעם לפעם כבדיקה לחברה שלך, לראות איזה מסמכים שלך מסתובבים ברשת, ואולי אתה רוצה גם למחוק אותם, אבל כן, יש שפע של... זה דבר מדהים, ה-PDFים האלה הם מדהימים, זה כלי מדהים, גם למתחרים יש חומרים חשופים ברשת כאלה. אוקיי, אז פה אני נותנת דוגמה לאשטגים, אז רשמתי פה אשטג ביוטי אינדוסטרי, וככה אני מקבלת פה גם תוצאות מתוך טוויטר, אז זה מאוד נחמד לראות את זה, וגם כאן, שנייה, פייל טייפ, פה זה מין סוג של טייפ של פייל שהוא דוק דווקא, דוק זה יכול להיות קובץ בוורד, שהם גם ניתן למצוא אותם. אז זה ככה מהאתר, ואז אנחנו מגיעים בעצם ל-UHB Library, ואנחנו מקבלים פה מידע על COVID, ואם נמשיך, אז עכשיו אני אדבר על Google Images, שאני לא יודעת כמה אנשים מכירים את זה, וזה אחד מהכלים הכי מדהימים, Google Images, זה פשוט כלי מדהים. בעצם בגוגל אימג'ז אתם יכולים לשאול שם של חברה ואתם מקבלים מין עמוד שהוא מלא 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 בתמונות, מלא בתמונות, שפע של תמונות ולא כל כך עם כיוון, ואז יש את הסרצ' פה למטה אם אתם רואים, ושאתם נכנסים לזה, שזה הטולס בעצם שאתם לוחצים על זה, שאתם נכנסים לזה אתם בעצם יכולים לבחור כל מיני צבעים, אוקיי? Okay, יש פה כל מיני צבעים, ומאחורי כל צבע יש היגיון, ואני אסביר לכם מה היגיון מאחורי כל צבע. אז אם עכשיו ראינו עמוד של נטפים שהוא מלא בכל מיני תמונות לא קשורות, מרים אדמה, מורים זה, אנחנו עכשיו עוברים, ואנחנו בעצם, אוקיי, okay, עכשיו אנחנו בעצם מחפשים נטפים, ובחרתי את הצבע הלבן, אוקיי? Okay? כשאני בחרת את הצבע הלבן, זה בעצם בדרך כלל נותן תמונות של מוצרים, ממש מתמקד במוצרים, זאת אומרת שאם אני רוצה, לבוא ולחפש רק מוצרים ונבחר צבע לבן, זה ירכז את התמונות שקשורות במוצרים. אם אני בוחרת שקוף, זה ייתן לי את כל הדברים שהם שקופים, אוקיי? אז כל התמונות שהן שקופות. אם אני בוחרת שחור לבן, לרוב זה ייתן סרטוטים. זה מאוד חשוב, שאתה רוצה ללמוד על טכנולוגיות של חברה, זה נותן לכם פה ידע שהוא מאוד מאוד חשוב בשביל להבין. עכשיו, בכל צעד, אתם יכולים גם כן לבחור פה את
לא רק את זה, גם את התאריך, אוקיי? יש שם past year, אז אתם יכולים לבחור תוצאות שהן רק מהשנה. וזה ככה מאפשר לכם, אבל באמת... אני בהלם, אני פשוט בהלם. אני לא ראיתי את הכפתור הזה, tools, כן, לעולם. אז הוא שם. אז הוא שם. הוא אפור, הוא קטן. אני עד עכשיו לא ראיתי אותו שם בכלל, כן. הלכתי לזה. זה עולם שהוא קיים. מטורף, זה עולם שהוא מטורף. כשתתחילו לשחק עם זה, אתם תראו את המוצרים של הלקוחות, ואתם עד כדי כך שתראו סרטוטים, כל אחד לפי העולם שמעניין אותו, אבל אם אתה באמת רוצה לחקור אותו מתחרה, את יכול להגיע עד כדי הרמה הזאת, של ממש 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 להגיע למוצרים ולחפש אותם. וזה דרך שהיא יותר קלה, זה כלי מדהים גוגל אימג'ז, באמת, אני יכולה להיות שם שעות, אני עוד מסתובבת בגוגל אימג'ז, לפני הגוגל הרגיל, לפני הסרצ' הכללי. וכשלוחצים על תמונה מן הסתם, הוא מראה לך שהתמונה הזאת מתוך איזושהי כתבה. כן, ואז את מקליקה ונכנסת, ברור, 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 ברור. אני אגיד לך עוד משהו, יש אפשרות, לא הכנסתי את זה לכאן, כי באמת היה גבול, יש לך אפשרות לקחת תמונה, להכניס אותה לתוך הסרצ' ושיחפשו את התמונה. גם את זה יש. עד הרמה הזאת, שנגיד אם יש מישהו שנגיד חשוד במשהו ושמו עליו כיסוי עיניים, את יכולה לשלוח את זה בפנים ולראות מי הבן אדם, לפי חיפוש תמונות. עד הרמה הזאת. זה מדהים. ערן מתעורר. ערן, בוא נכניס את התמונה שלך, נראה. אמרתם חשוד, ישר קפצתי. יאללה, אני מפרגן לך גם בקבוצה, הרצאה מאלפת. תודה רבה, תודה. אז זהו, אז... יש אפשרות גם לחפש כמובן סטטיסטיקות בגוגל אימג'ז, מה שקורה שאנחנו מחפשים, סתם לדוגמה, פה לקחתי תערוכות, אקסיבישנס, אז רשמתי אקסיביישן סטטיסטיקס 2021, ובעצם אנחנו מקבלים פה ממש סטטיסטיקות, אוקיי, לגבי אותה תערוכה, כל הזמן תשימו לב שאתם בפאסט ייר, אם אתם רוצים מידע שהוא עדכני, אם אתם רוצים מידע מעבר, זה גם אפשרי, אוקיי, אז הנה פה קיבלתי ככה את ה... כל מיני results לגבי הנושא של התערוכות באירופה, לגבי תערוכות, ואם אני אמשיך הלאה, ואני ממשיכה לחפש סטטיסטיקות, אז הנה יש לי פה את ההשוואה בין impact on economy של התערוכות באירופה, ומצד שני כאילו את כל מה שקרה בעקבות הקוביד, אוקיי? כמה תערוכות ביטלו, מה השתנה? יש פה המון מידע שאתם יכולים אחר כך לקחת, אם אתם עושים איזשהו מחקר על איזושהי חברה של תערוכות, או אתם רוצים ככה להכניס מידע לדוחות שאתם כותבים, אז יש פה המון דברים שהם מעניינים, ואתם פשוט, מה שחשוב לי להעביר לכם זה להבין איך מחפשים, אוקיי? איזה אפשרויות יש לכם. אחר כך כל אחד יכול להיות יצירתי ולחפש את מה שהוא צריך. אפשר לגלוש עם זה למיליון כיוונים. אבל זה... אחת. כן. אז... אני רוצה שנייה להבין, כי אני צריך לסדר את זה במוח. כן. מה שאת אומרת, לא להתייחס לחלק של האימג'ז כמנוע של אימג'ז, אלא להתייחס לחלק של האימג'ז כמנוע של תוכן שנקרא אימג'ז. בדיוק, בדיוק. טניה, לאן שאתה צ'ק על הסשן הזה. זה הפך להיות קורס. כן, זה בדיוק זה, זה מה שמדהים בזה, זה מה שמדהים בזה, זה עולם ומלואו, תקשיב, זה באמת רק התחלה, כשתתחיל להכיר את זה, אתה באמת, פשוט תיתן לך כל כך הרבה עוד פן נוסף, ליכולת שלך, כן, זה כלים מדהימים. טלי, זה מרגיש לי שזה רק חלק א', אנחנו חייבים להמשך, ואני נכנסתי באיחור, אז בכלל אני מתה לראות ההקלטה של החלק הראשון. אנחנו קובעים את חלק ב' לשעה 9. אין בעיה, בשמחה. מדהימה. אוקיי, אז אני ככה מתקדמת. יש לנו את עוד כלי ממש ממש מדהים, שנקרא גוגל פאבליק דאטה. אתם פשוט מחפשים גוגל פאבליק דאטה, כמו החיפוש כאן, וזה בעצם נותן את כל המקורות שהם חופשיים של מידע. World Bank, Eurostat, יש פה אלפי אתרים, כן? זה ממש מעט, מה שאני שמתי פה, ממש דוגמה קלה של האתרים. אתם פשוט נכנסים לבפנים ויכולים לחפש בתוך זה מידע, מידע שהוא ממשלתי, מידע פתוח, מוזמנים, מאוד מעניין לחפש שמה. אוקיי, ואם רוצים לחפש את טניה באונוטוק, אז טניה, תראי, כבר יצרת לעצמך נוכחות ברשת, את כבר מפורסמת. אז הנה אונוטוק שלך, הצלחת ליצור ככה נוכחות ברשת, אז הנה את, אז חיפשתי אונוטוק בטניה. נראה את המון של טניה, ככה מצאו את התמונה. זה מתוקה. אז הנה, אפילו תומר זכה להזכור כאן, ככה כולם פה מקבלים במה. מיכל שפירה,
איה, תראי את עצמך. אז את גוגלבול, טניה. אני בהלם. אז זה כבר הנוכחות שיצרת ברשת בפחות משנה. יש לך פה, יש עוד עמודים דרך אגב, תחפשי, כאילו זה מגניב. די, תמשיכי. אני לא עשיתי... אחרי ההרצאה אני נכנסת לגוגל חורשת שם. בדיוק, תחרשי, תחפשי את עצמך על הנוכחות שיצרת ברשת. אוקיי. אוקיי, עוד כלי מאוד נחמד שאנשים פחות מודעים אליו, שאתה מחפש את החברה הנטפים בגוגל, יש ככה מצד ימין איזה חלום קטן, אני לא יודעת אם אתם מכירים אותו, חלום קטן שעושה מין סיכום של כל הפרטים של החברה, יש שם את הפייסבוק ואת הלינקדין ואת היוטיוב ואת האינסטגרם, ויש שם people also search for, אוקיי? ברגע שאתם עושים לזה הרחבה, אתם בעצם מוצאים את כל המתחרים של אותה חברה. במקום מאוד קל ונגיש, אתם יכולים להקליק ולחפש את החברה. איפה זה תמי? שוב. ממש בגוגל, שאת נכנסת ורושמת נטפים את השם של החברה, מצד ימין יש כזה מין כמו כרטיס ביקור, ושם את פשוט רואה מי המתחרים. עכשיו עוד פעם, צריך לקחת את זה ולבדוק, וצריך ללמת נתונים, אבל זה פשוט יותר קל, מעכשיו את לחפש את כל המתחרים, זה שם. אז נצלו את זה, נצלו, הכלים פה מאוד, בכלל יש שם המון פרטים, יש שם את הפאונדרס, יש שם את הכל מופיע מדהים. כמו כרטיס ביקור, אז תנצלו את זה, זה הכי פשוט שיש. בדקתי לאון אותו כן מתחרים. כן, לא בדקתי, אבל שווה לבדוק. אז, מחקתי אותם מהרשת. אוקיי. עוד מקום מדהים מדהים מדהים, שאני לא יודעת אם אנשים כל כך מכירים, זה נקרא גוגל טרנדס. אחד מה... תפסיקי להגיד אם אנשים מכירים, אנשים לא מכירים, אנחנו Sorry, פה אינטרנט ברור, נשארים ככה. אנחנו לא מכירים. אז אני לא, אוקיי. אז גוגל טרנד זה שירות של גוגל שבעצם בודק טרנדים בעולם. יש לי תחושה שאת סוכנת של גוגל, אני לא יודעת לא, מה קורה פה. בחרתי כלים חינמים של גוגל. אני צוחקת, את פשוט מדהימה. יש את מרינה קוצ'נקו שמתאימה, ממתינה באדמית, טניה. אז יש בעצם גוגל טרנד, זה בעצם בודק טרנדים עולמיים ברשת, ויש לו המון המון כלים, זה מאוד מעניין, אני מזמינה אתכם להיכנס ולראות את זה, אז גם הם נותנים למשל, see what's trending in 2020 in Israel, והוא ממש נותן מושגים, כאילו איזה מושגים בעצם הכי מרכזיים שבעצם מחפשים אנשים בכל מיני תחומים, לא רואים פה כל כך טוב את התמונה, אבל אתם פשוט מוזמנים להיכנס לשם ואתם תראו את זה שמה, ומעבר לזה, מה שזה עוד עושה, לא, שנייה, פספסתי את ה... טוב, חבל, חשבתי ששמתי עוד תמונה. גם יש אפשרות לקחת שני מותגים כמו נייק ואדידס, להכניס אותם אחד מול השני, ולראות מה יותר טרנד, איזה מהם יותר טרנדי בארץ, וממש רואים את זה לפי, גם לפי גרפים, וגם רואים את זה לפי המדינה, באיזה אזורים במדינה יותר חזק, אדידס לעומת זה. אז זה גם כלי ממש מעולה, אם אתם רוצים לעשות השוואה בין מוצרים או בין ברנדים, יש למשל שם השוואה בין קים קרדשיאן לעוד איזה זמרת, טיילור סוויפט, אז גם אתם יכולים לראות כמה היא פופולרית אחת לעומת השנייה בארצות הברית, או כל תחום שתרצו, זה המקום לחפש את הטרנדים. אוקיי, יש את הכלי Think with Google, כן, ואני כן מעריצה מאוד את גוגל, אני חייבת לציין שאני מאוד מעריצה את גוגל, אני חושבת שזו חברה גאונית, Think with Google זה בעצם כלי של תובנות צרכניות, אפשר לשאות שם, יש להם המון המון מידע, זה בלוג מלא בכל פעם ממוצאים סקירות של שווקים אחרים, אבל פה זה סתם ככה מצאתי אצלהם באתר, למשל, What influences American consumers when deciding to buy online, וממש הם נותנים כאילו less influential ו-more influential, וזה נתונים שהם חדשים יחסית, זה מ-2019-2018, זה מאוד מעניין, ככה אם רוצים ללמוד ולקבל תובנות על שווקים, אז יש להם שם, תעקבו אחרי זה, אתר מדהים, עם תובנות צרכניות מאוד מעניינות. אוקיי, טוב, זה עולם כל כך מלא, אני אישית שואבת משם המידע, ברמות שאין לתאר, גוגל פטנטס, פשוט ככה, יש לגוגל מנוע שמחפש פטנטים. עכשיו, שוב המסכנים נטפים, נדבקתי לנטפים היום, אבל זה יכול להיות כל חברה שתחפשו, יש לכם אפשרות לעשות sort by newest, ואז בעצם אתם רואים, ברור שיש אתרים בתשלום לפטנטים שהם יותר מדויקים, ויש שם יותר תמונה מלאה, אבל אם אתם רק מחפשים לדעת מה הטכנולוגיות
בערך הכלליות שעובדים עליהם, אז זה המקום, אוקיי? פשוט נכנסים לפטנט האחרון שנטפים, מסתכלים על מה הם עובדים, מה הם מתכננים, זה כלי אדיר ללמוד על, על מה עושים המתחרים שלך, כי הם בעצם בפטנט הם מביאים את המוצר הבא שלהם, אוקיי? והם יכולים לכתוב אותו עכשיו, וזה מוצר שיכול להתממש עוד 4 שנים מהיום גם. אז זה כלי אדיר ללמוד ממנו על, על המתחרה, ומצד ימין אתם יכולים גם לראות כמה פטנטים יש להם גם, יש ככה סטטיסטיקות שזה גם מעניין. אז כלי מומלץ לנושא שאם אתם רוצים לחפש מידע למידענות, הוא כלי מדהים. אוקיי, זה משהו ככה מצחיק, אבל זה גם משהו שאפשר לעשות דרכו בעצם איזשהו ריגול תעשייתי, איך שקרא לו, לא ריגול תעשייתי, אבל איזשהו חיפוש, אז יש בעצם היום המון כלים למנהלות HR, לחפש מועמדים ברשת, ובעצם מספיק שאתם נכנסים לכזה כלי, ורושמים נגיד R&D נטפים, אז בעצם יופיעו לך כל הרשימות של אותם אנשים, ואתם יכולים פשוט להיכנס לפרופיל שלהם, אז אתם יכולים לכתוב R&D נטפים, אתם יכולים לכתוב מרקטינג מנג'ר בתעשייה אחרת, באמת, זאת אומרת, השמיים הם הגבול, וזה כלים שהם חינמים, למשל הכלי הזה, ויש עוד כלים כאלה, זה לא הכלי היחיד, זה פשוט משמש מנהלות HR לאתר מועמדים, אבל גם אנשים שהם כמונו מנהלי שיווק, אנשים שרוצים לקבל מידע על אנשים, יכולים למצוא את זה כאן, יותר בקלות, אז זה גם מומלץ. למה זה יותר טוב מלינקדין? כי בלינקדין המון פעמים חוסמים אותך מלראות את האנשים שעובדים בחברה, ואת לא תמיד יודעת למי לחפש. אוקיי, ופה רשמת R&D נטפים, יופיעו לך כל האנשים שמופיעים. עכשיו נגיד אם תיכנסי ללינקדין לנטפים ותחפשי בפיפול, לא תמיד תראי מי האנשים שעובדים בחברה. יש לפעמים זה חסום, לפעמים זה לא, לינקדין משנה כל הזמן את החוקים, תלוי באיזה קרבה יש לך פה, זה פשוט יופיע לך. תראי, ברור שאת צריכה לעשות... איך זה שגוגל חושף את הדאטה הזה? זה לא גוגל, זה כל מיני אפליקציות שחברות בונות, והן יודעות לעשות את הסרצ' הזה. זה אפליקציות שאנשים בנו ונתנו כלים. אנחנו כבר עזבנו את גוגל. אנחנו מחוץ לגוגל, כן. אני עדיין בגוגל. סליחה, כן, יצאתי מגוגל, זה נקרא... אני עדיין שם, לא מצליחה להתרשש. זה נקרא recruitmentgeek.com. פשוט נכנסים, רושמים את את הטייטל ואת החברה, ומקבלת ככה כל מיני אנשים בחברה, לאנשים כמוני שמנסים לעשות המון פעמים ABM קמפיין, זאת אומרת להגיע לאנשים ספציפיים בתעשייה, ממש לבחור בפינצטה את אנשים שאתה רוצה לפנות אליהם ולשווק אליהם, או למכור להם שירותים, זה כלי מדהים, כי אתה יכול לחפש פה ממש אנשים ספציפיים בחברות. וכמובן אחר כך אתה יכולה... אני מחפש את עבודה, אני יכולה לחפש ככה את הצד השני שמגייס. לא, זה דווקא של המגייסות שמחפשות אותך. מגייסים את יכולה למצוא בשפע בלינקדין, רק תכתבי כאילו, זה דווקא לא חסר שם, רק תכתבי את מגיעה לכולם. זה דווקא הפוך, אבל אני אומרת שיש כלים שהם נועדו לאנשים אחרים, שזה למשל למנהלות HR, אבל יכולות לשמש גם אותך כאחת שמחפשת מידע. את עובדת בחברה, את רוצה לחפש מידע על בן אדם ספציפי, רוצה לפנות אליו, להציע לו איזשהו שירות, אז את יכולה להגיע דרך פה אל אותו בן אדם. אני מקווה, את צריך לחפש בסופו של דבר, אבל אפשר להגיע. אוקיי, לינקדין, הכלי הכי פשוט שבעולם, לינקדין אהובי, התחלתי איתו את ההרצאה לפני שנה. גם בלינקדין, לפעמים אני מראה פה את נטפים שהיא חברה ענקית, אבל באמת, לפעמים אני מגיעה לחברות קטנות, חברות קוסמטיקה שאני מחפשת עליהן מידע, והן ממש חברות אינדי, הן קטנות, ואתה לא יודע עליהן בקושי כלום. עכשיו, כל חברה שפותחת חשבון בלינקדין חייבת באבאוט לשים נתונים על עצמה. אז כשאתם נכנסים ללשונית של האבאוט, אתם תקבלו לפחות איזשהו מידע, אוקיי? אתם יכולים לדעת שהם באינדוסטרי של פארמינג. אתם יכולים לדעת כמה אנשים יש להם. עכשיו, זה הערכה, כן? זה בין 1,001 ל-5,000. אבל זה נתיים... תלי, מסכנים, אני חייבת להגיד, מסכנים המתחרים שלך. כן, וואו, כן. תראי, גם אני מתקשה לפעמים שאנחנו מגיעים לנישות שהן מאוד קטנות, יש לנו נישות מאוד קטנות שצריך לפנות אליהן, גם אני מתקשה, גם שם אתה צריך ללכת ממש כמו פינצטה ולאתר אותם, אבל כן, אפשרי לאתר. אז
אז גם כאן, ב-About, יש פה המון מידע. אם אתם צריכים, נגיד, לעשות בחברה, ככה, לעשות קבוצה של חברות, ואתם רוצים, כאילו, לדעת בערך מה הגודל, להעריך את הגודל של החברות, אתם יכולים כאן לסדר את זה בין חברה קטנה, בינונית, גדולה, לפחות לקבל איזשהו סדר גודל. אתם יכולים לפעמים לדעת אם זה חברה, במקרה הזה, אני לא יודעת אם היא Private EL, זה נראה לי לא עדכני, אבל, אבל אתם יכולים לדעת פחות או יותר, לדעת מבאיזה שנה היו הוקמה, ועוד יותר חשוב, יש פה את הספשלטיז שלהם, יש פה כל מיני מילות מפתח, שגם מהם אתם יכולים להתחיל לחפש. זאת אומרת, the sky is the limit, באמת, אפשר כאילו למצוא המון. אז, ומעבר לזה שיש כמובן את כל המקומות שאתם יכולים, כמובן לחפש פוסטים של אותה חברה, אתם יכולים לחפש עבודות, למשל, לזה פחות התייחסתי, אבל למשל, המתחרה שלי, לא אחד, יש לנו הרבה, אבל אחד מהם למשל, אני עוקבת אחרי אתר שלו, ואז אני רואה איזה ג'וב אופר, זאת אומרת, מה המשרות שהם מחפשים, דרך המשרות אתם לומדים איזה תוכנות הם דורשים, מה הם מחפשים, איזה מקצועות, איזה, מה הם מתכננים, אפשר ללמוד משם המון, רק מלהיכנס למודעת דרושים של המתחרה, ולראות מה הוא מחפש ומה הוא מגייס עכשיו. אתם בטח מכירים את זה, טניה, מבחינת שפת תכנות, ואם זה מתקדם או לא מתקדם, אפשר לראות שם את הכל, באמת, הם גם מסבירים מה הם מחפשים בפנים, איזה דברים הם מחפשים, וזה מקום שאפשר לשאוב ממנו המון מידע לגבי המתחרה. גם פה יש see all similar pages, שגם יכול להוביל אותך לחברות דומות. נכון, נכון. אז זה ככה עוד, ככה, בהכי פשוט, באמת זה הכי פשוט שיש. פשוט יש שהחברה נכנסים לאבאוט ומקבלים מידע שעוזר. המון פעמים אני מסתבכת שאני מחפשת מידע על חברה קטנה, ולא מצליחה למצוא את זה דרך כל מיני מנועים שנותנים מידע על חברות, או שאין בקושי מידע, אז זה מקום נהדר לבדוק את זה אם הם בלינקדין. אנחנו מתקרבים לסוף. יש לנו ככה עוד שתי שקפים, אבל אחד מהמקומות שאני חורשת בהם זה אמזון. נעים להכיר, אמזון זה פשוט מנוע מדהים. אם אתם רוצים לקבל תובנות על מוצרי צריכה, אז קודם כל, פה עשיתי חיפוש לשמפו. אוקיי? אתה מקבל דף עם תוצאות של השמפו, ובעצם מצד שמאל אני רואה בעצם יש אפשרות לבחור את הברנדים. אוקיי? עכשיו אם אתה רוצה לעשות חיפוש, לעשות איזשהו חקר על עולם השמפו, יש לך פה את כל הברנדים כבר יושבים בצורה קלה, ואפשר פשוט להעתיק אותם, ופשוט להתחיל לעשות סקר שהוא יותר טוב על השוק, אם אתם רוצים לחקור את השוק הזה, אז בקלות רשומים פה. עכשיו עוד הפעם, זה לא כל הברנדים, זה ברנדים שנמצאים באמזון.com, אם ניכנס לאמזון UK, יש שם את הברנדים שהם רלוונטיים ב-UK, וגם זה טוב. עכשיו אני באמת בחברה שלי, שאנחנו חברה של אינגרידיאנטס, באמת לקחתי את זה למקום של אומנות, כי בעצם המון פעמים קשה לי לדעת איפה המוצרים שלי נמצאים, אנחנו רכיבים כימיים, אוקיי? זה ingredients בסופו של דבר, מאחורי הבקבוק יש כזה מין סטיקר שכתוב עליו ingredients, וה-ingredients שלי הם חלק קטן מתוך כל ה-ingredients. יש אפשרות בעצם לעשות חיפוש גם ברשת, וגם גם באמזון, ולחפש את אותו ingredient ספציפי. ועולים לך תוצאות, וזאת יכולה לראות באיזה מוצרים משתמשים במוצרים שלך למשל, אם הם patented, כן? אם הם שלך, ואת יכולה למצוא את השילובים ולגלות איזה מהם זה המוצר שלך למשל. אז זה בעצם אני מראה כאן, שחיפשתי אינגרידיאנט של הלורוניק אסיד, אז מי שרוצה כאילו לשים לעצמה חומצה הלורונית על הפנים זה גם דרך, אבל אם אתה רוצה למצוא איזה חברות קוסמטיקה משתמשות בחומצה הלורונית, במקרה אתה משווק חומצה הלורונית, אז הדרך מאוד קלה, אתה רואה את הבקבוק, אתה יכול לראות מאחורי את האינגרידיאנס, אתה יכול לראות במה הם משתמשים, אתה יכול לראות מי ייצר את זה, אם החברה ייצרה את זה, אם הברנד ייצר את זה, או שמייצרים את זה במקום אחר, יש מידע שהוא אינסופי, שאתה יכול להוציא מזה, וללמוד את השוק שלך ואת המוצרים עצמם, וכל זה בלי ששילמת מיליוני שקלים ליורו מוניטור, וכל מיני חברות שעושות את זה, אבל לרוב האנשים אין כסף לשלם את זה, כי עולה זה 100,000 דולר בשנה. אז נכון שזה חפירה וצריך לעבוד על זה וזה קשה לפעמים, אבל זה שווה את זה, כי זה אחר כך מקל עליך מאוד בעבודה שלך כמנהל שיווק, אתה יודע מול מי אתה עומד וזה, ולמי אתה רוצה לפנות. אז טלי, יש לי תובנה שעוד לא תהיה נראה לי טכנולוגיה שתחליף אותך. יכול להיות שתהיה טכנולוגיה שתחליף אותי או את יבגני, אבל אותך עם החוכמה הזאת, זה לא רק למצוא את הדאטה ולדעת את הטריקים, זה גם לחבר, זה היכולות האנליטיות
שאת שמה לב לפרטים הקטנים. אני חושבת שכן, זה כמו מין סוג של חנות ממתקים האינטרנט, ככה אני מסתכלת, זה כמו סוג של חנות ממתקים שאתה יכול להסתכל על זה, כמו שאמר מיכאל לפני, אתה יכול להסתכל על זה כאלה אינטרנט, אני כותבת את המילת חיפוש, כל מה שמגיע אני מקבל, או שאני קצת טיפה יותר מתוחכם, אני עושה קצת טיפה כאילו שינויים ככה מתוך הידע שלמדתי, ואני מוצא ככה דברים יותר מדויקים, שיותר מדברים אליי. אני חושב שזה גם כלי מאוד חשוב לסטודנטים, בלי כל קשר, כן, לילדים, לכל מי שמחפש איזשהו מידע. יש עוד אלפי אתרים, אני לא מגזימה, באמת, זה אפילו לא הקצה של הקצה, יש אתרים שהם עסקיים יותר, עולמות של רפואה ומשפטים, זה עולמות שהם יותר מורכבים, החיפוש בהם יותר מורכב, המידע יותר שמור, שמה באמת רוב פעמים צריך מידע שהוא בתשלום, מישהו שמבין בזה, למשל, אני לא מתיימרת נגיד בכאלה מקומות, כן שיהיו נתונים לא חשופים בכאלה מקומות, יותר קשה להגיע אליהם, אבל בתוך העולמות של מוצרי צריכה, בתוך העולמות של סטארט-אפים, הייטק, טכנולוגיה, מאוד קל למצוא ולקבל תמונה שמאוד מעשירה את העולם של מנהל השיווק, ונותנת לו כלים באמת תחרותיים, שהוא יכול ככה לחקור ולבדוק, וזה בגדול. מדהים, בואי תצרי את השיתוף, אנחנו נעשה דיון פתוח עם שאלות, יש פה מלא שאלות. אני רק רוצה להגיד לך, טלי זולימור, אני בלי מצלמה, כי אני באמצע דברים אחרים, אז תסלחו לי, אבל אני חייבת להגיד, בגלל שציינת את עולם הרפואה, אז דווקא מנהלי שיווק היום בעולם הרפואה, עושים המון המון דברים שהם במעגלים משלימים. אנחנו מנגישים המון ידע ללקוחות שלנו, שהם מעגלים משלימים, והכלים שהראית פה לגמרי, אני הולכת לעשות בהם שימוש מחר בבוקר. מדהים, מדהים, תודה. ענקית, באמת, מדהים. בשמחה. אני אגיד במשפט וחצי. גם כתבו שהיית צריכה לעשות את ההרצאה הזאת בתחילת השנה. רק שתידי. נכון, ערן? לגמרי. כאילו, ממש לא בסדר. אלה שיבואו אחרינו ירוויחו. ואנחנו מה? רק בשביל הקורס סטארט-אפ? חכי, החיים רק התחילו. וכל העבודות שעשינו. החיים רק התחילו, טניה. יש לכם, יש לנו לכולנו עוד הרבה מה להשיג. אני אתחיל קודם כל בכמה מחמאות. הנושא של ההרצאה כל כך מעניין, בצורה שאת מעבירה דברים, שלמרות שיש עומסים מאוד גדולים בהרבה דברים אחרים, הייתי חייב לעלות להרצאה, ואני נורא שמח שעליתי, כי גם הכותרת והטייטל לא עשו צדק לעד כמה ההרצאה הזאת חשובה ומעניינת, זה אחד. מאוד אהבתי את התמונה האחרונה שלך בשקופית האחרונה, כי מה ששמת שם זה את הגוגל זה אלה, לא רק כי זה גוגל, אלא גם בהקשר של המשקפיים שאת מסתכלת איתם על נתונים. נכון. דיברה על זה טניה מקודם, זה לא רק לראות נתונים, אלא מה אתה מסיק מהם. זה כמו שאני הולך לקניות ויש לי רשימה ומה אני רואה, ואשתי שהולכת לקניות, היא רואה איזה מוצר וכבר יש לה מתכון בראש, הדברים מתחילים לרוץ. זה בדיוק העניין כאן, את רואה את הדברים, יודעת לגזור את ההקשר. טוב, זה עולם שלהם עכשיו של ההבדל בין נשים לגברים. כן, אבל אני מרשה לעצמי בכל זאת. אני חושב שכאן יש את האקסטרה והערך בתוך מה שאמרת. אנשים ביקשו, הייתי תוך כדי בהערות, תשלחי את השקופיות. אני חושב שאנחנו, מה שהפקנו מתוך ההרצאה שלך והערך המוסף שלך הוא לא רק זה ששמת את הנתונים ואת מילות הקישור, אלא מה אפשר להסיק מתוך מה שקיבלנו. וזה באמת זהב טהור, ואומנם אני לא מהתחום, אבל אני יכול לקחת את זה הרבה מקומות אחרים בנושאים שאני כן עוסק בהם. התחום שלך, ערן, אני לא נכנסתי בכלל למה אפשר לחפש על אנשים ברשתות חברתיות, אתם תדהמו לדעת איך אפשר לחפש את הפוטפרינט שלכם, זה עולם אחר לחלוטין, יש המון כלים לחפש את הפוטפרינט שלכם, דרך העובדה הבסיסית ששמתם מיקום, אפשר לחפש את זה מחוץ לפייסבוק ולראות באיזה מיקום אתם נמצאים, באיזה מיקום הייתם בחודשים האחרונים, איפה ביקרתם, בכל מקום בערך. זהו, מה שמדהים זה שבדרך כלל אומרים שעושים את זה, שאתה חושב על כל מיני חבר'ה שעושים את זה בחדר חשוך עם קפוצ'ון על הראש כמו בסרטים, אבל מסתבר שזה טלי כהן עושה את זה באונוטוק. לא, האמת שזה פחות מעניין אותי, אבל זה אפשרי. אבל זה בדיוק העניין, יש לך באמת, תודה רבה. זהו, ערן, יש לך את הנושא לפודקאסט הבא לדעתי. לגמרי, לגמרי, תודה רבה. הקפוצ'ון אצל נורה, נורה, את כבר בטח מחפשת שם, נכון? מה? מחפשת, מה? אינפורמציה? מה את מחפשת שם ברשת עכשיו? הרבה דברים. טוב, אני רוצה לשאול, יש לנו פה אורח, אמירם, אם תרצה לפתוח מצלמה נשמח, כי הוא איש מודיעין מנוסה. מה אתה חושב על הדברים של טלי, אמירם? אני
אני אשאר בלי מצלמה ברשותך, אבל אני כן אגיד, כי אני כבר... אני חושב שההרצאה היה מלמדת על מקצוענות של טלי. הנושא ההרצאה מאוד מדבר ומסביר על מה הלכת לדבר, בגלל זה גם הצטרפתי. אני מכיר את כל מה שהיא לימדה, אבל היא עשתה את זה בצורה מאוד מקצועית ומאוד יפה, ואני חושב להזמין אותה כמרצה אורחת אצלי. וואו! תודה. ואמירם, אנחנו נזמין אותך כמרצה אורח, אם תרשה לנו. אמירם הוא דוקטור ומרצה. אתם לא שומעים קורס מודיעין תחרותי בתואר השני? אצלכם? אני חושבת שדיברתי על זה אתמול עם ראש החוג, ואמרתי לה כמה זה חשוב. איזה ראש החוג? דוקטור מיכל שפירה. אני חושבת שזה באמת, מדברים הרבה על הדאטה וביג דאטה ואנליסט, אבל רוב החברות עדיין לא שם, ורוב החברות הבינוניות מאוד נאבקות בעצם על הדאטה הזה, וזה מאוד יכול לעזור להם ולשדרג אותם. אנחנו לא כולנו מנדי שיש לנו את כל הכלים המדהימים האלה לחיפוש, או חברות ואני חושבת שפה יש יתרון למידענים, יתרון מדהים, בטח לך אמירם ש... בטוחה שיש לך ידע מדהים. מדענות זה רכיב מאוד משמעותי במודיעין תחרותי לחלוטין, מסכים איתך לגמרי. ובגלל זה הצטרפתי לשמוע, כי רציתי לשמוע, הבנתי שאת מדענית, פלוס אשת שיווק, רציתי לשמוע. כן, אני חושבת ש... לראות שאני מעודכן. אני חושבת שגם כולנו, גם אם אנחנו מנהלי שיווק, גם אם אנחנו בתחומים אחרים, יכולים לקחת את זה בעצם לעולמות שלנו. זה מה שיפה במידענות, שזה לאו דווקא חייב להיות אצל מנהלי שיווק. גם מנהל משאבי אנוש יכול להרוויח מזה, גם מישהו שעוסק בטכנולוגיה, ב-R&D יכול להרוויח מזה, כולם יכולים להרוויח מזה. לגמרי. גם אחד החברים שהתבטא דיבר על זה, שיכול לקחת את זה לעולם שלו. יופי, אז... אני אשמח גם לראות את ההקלטה, אם אפשר כמו כולם, וגם להיות בקשר, כן. בטח, אתה יכול להתחבר לטלי דרך הלינקדאין ותמשיך. אנחנו מחוברים. לדעתי אנחנו מחוברים, נכון? סליחה. אני חושבת שכן. כן, ואמירם, אנחנו נשמח להזמין אותך באמת לשמוע ממך את הדברים הנוספים בהמשך. מיכאל, מה יש לך להגיד על זה? אחרי שקפצתי פנימה ואמרתי עד כמה אני מתפלא, אבל אחרי מה שאמר ערן, טיפה חשבתי ונזכרתי בהרצאה המדהימה של פז קגן, ומי שהיה בהרצאה הזאת ועכשיו שמע את השיעור, כי זה, אני לא חושב שזה הרצאה, זה בעצם שיעור שמשנה את התפיסה שלך לתמיד, של טלי, ושמע את פז, יודע מדוע מה שטלי לימדה הוא כל כך א' רלוונטי ולא ישתנה כבר לנצח. זה החיים שלנו, מכיוון שהדור הזה, הדור של טלי וצעירים ממנה, זה הכלים שלו, זה מובן מאליו, זה לא הזדמנויות, זאת המציאות. לנו זה נראה כמו וואו, אבל למי שפז דיבר עליו ולטלי ולאחרים, אין אפשרות אחרת. זה העולם כפי שהוא נראה, וזה בעצם מטומטם לחלוטין לא להשתמש בזה. הוואו שאנחנו מקבלים הוא כי אנחנו לא נולדנו לעולם כזה, וטוב לבוא ולזעזע אותנו ולהזכיר לנו מה העולם המדהים הזה יצר. ולכן חשוב טלי שאת באה, שאת עושה את זה נגיש, ברור, ואת גם מזעזעת אותנו, שאת עושה לנו את הדיסרפשן הזה, להזכיר לנו שהעולם השתנה בצורה קיצונית, כי אחרת חלק מאיתנו יישאר מאחור. אז תודה, אני משתחווה במודל. לכבוד לי, לכבוד לי, מיכאל, תודה. מה זאת אומרת? תודה. תודה לך. מכל מלמדיי השכלתי, אין דרך אחרת. גמרי. מרינה, מה את אומרת על טלי, על המפגש שלה? אני, או יש עוד מרינה? את, אני חושבת. את מרינה. כן, המרינה השנייה. עוד אחד אני חושבת, אבל וואו. אני הצטרפתי בגלל טלי, האמת. זה גם עבד לי עם השעות, כי אצלי זה עכשיו 11 בבוקר. בדיוק היה לי סבבה, אבל וואו. אני מצטרפת לכל מילה שמיכאל אמר. אני ביזנס אנליסט בחברה שאני עובד, אני עובד ב-SAP,
עכשיו אני עושה מדענות פנימית, בדיוק על מה שטלי הסבירה בהתחלה מה ההבדל. עכשיו אני מתעסקת, אני תומכת במוכרים, מי שמוכר, sales managers וכאלה, אז אני מתעסקת הרבה במספרים, אני לא מתעסקת ב... זאת אומרת, אני לא מחפשת בשבילהם לקוחות חדשים וכאלה, אבל וואו, גם אני אמרתי לעצמי, לפעמים אני כן צריכה לעשות איזשהם פרויקטים פעם ב, ואני לא ידעתי שום דבר מזה, וחבל מאוד שלא ידעתי, זה רק אומר עליי, איזה אנליסטית אני, אבל... לא, זה לא אומר כלום, מרינה, לא, לא אומר זה נכון, כלום. אבל בכל זאת... את מדהימה. אבל תודה רבה, אני מחכה בקוצר רוח למה שאתם תביאו פעם הבאה, אני אשתתף בשמחה. כן, זה קהילה שווה, מרינה, כדאי לך להצטרף. בכיף, בכיף, תודה רבה. באמת תודה רבה לשתיכן. תודה רבה, מרינה, שהצטרפת. קודם כל, מה שהפסדת, יש הקלטות. ומעכשיו, כמו שאני מזכירה למיכאל, כל פעם שיש לנו מיטאפ בשעה 19:00 או 20:00 בערב, אז אני יכולה גם אותך להכניס לקבוצת ה-International Guests, כן. וזה לכבוד לנו. מחבר כן. אותנו לשורשים. זה רק אומר, לא משנה איפה אנשים נמצאים. ה-DNA עובר גבולות ומרחקים. מה אתה אומר, מיכאל? זה לא יהיה יותר צ'קים, זה יהיה העברות בנקאיות. אבל... יעל, מה את אומרת? אני, קודם כל, טלי, אני הבנתי שהיא תותחית על כבר בשיעור הראשון שהתחלנו את התואר, איך שהיא פתחה את הפה. זה נתחיל מזה, זה היה לי ברור. אבל באמת, אני לאורך כל ההרצאה אמרתי, יואו, למה עשית ההרצאה הזאת עכשיו ולא בתחילת הלימודים? סליחה, סליחה. למה נתפסנו? כי נתת לנו פה כלים מדהימים, מדהימים, באמת, כאילו... דברים שאני את רובם בכלל לא הכרתי, ואת יודעת שאני מתעסקת בשיווק כבר המון שנים, אז ממש תודה, וכל הכבוד לך, זה היה מדהים, זה היה מעשיר, זה היה כלים שאפשר ליישם אותם, ואני ממש אשמח לקבל מחיר רשימה, כי היה פה המון חומר ו... אני אכן. בלי לשתף את המצגת, נכון? כן, כן, זה המצגת שהכנתי, אז כן, זאת אומרת, הכנתי אותה בכאן, אז אני מקווה שאני אדע לך לשתף את זה, כי גם אני מוגבלת טכנולוגית, אז נבדוק את נעשה את זה. ויש את השקף אחד שפספסת, כן, אני מזכירה לך. כן, כן, יש... עם הקרדשיאנס, וזאת יש. עם הקרדשיאנס, כן, בגוגל טרנדס, שמשום מה נעלם, אבל כן, זה נחמד, אז אני אוסיף את זה. טלי, את יכולה להוריד את זה לפאורפוינט, ואז לשתף, זה לא תהיה. כן, זה מה שאני אעשה, כן. אפשר להוריד את זה גם ל-PDF, דווקא בקטע של הקנווה, את יכולה לעזר בי. מעולה. או ביום שחר, שהיא בכלל תותחית בקנווה. נו יופי, אז הנה אנחנו מסודרים, אמרתי לך, כולנו ביחד זה כוח רב. לגמרי, לגמרי, יש לנו עוד הרצאה על קנווה, שמישהי חייבת לנו, אני לא אגיד את שמה, כי היא לא פה, אז אני לא ארחל עליה, אבל יש יעל אחרת שחייבת לנו על קנווה. אז מי עוד רוצה להגיד משהו לפני שאנחנו נפרדים? איה? אני, טלי, זה היה, אני חזרתי רבע שעה לפני שהתחלתם משבוע בצפון, אמרתי, אין מצב שאני מפספסת את המפגש הזה. אם ככה, מחזיקה את העיניים, לא פתחתי מצלמה חלק מהזמן, שלא תראו מה הולך פה עם המזוודות והבלגנים, וזה פשוט היה מאלף. מלא דברים שלא ידעתי, ושהם פרקטיים ויישומיים. היה לך זה כלי מדהים, לך זה כלים מדהימים, את יכולה כל כך כאילו. מדהים, מדהים. לך זה כלים מדהימים. ואת חייבת שדיברנו על שיעורים פרטיים, אז אני מכניסה גם אותך למאגר השיעורים הפרטיים שלי, וזה פשוט היה מאלף, באמת, כאילו, המון המון ידע, וגם את מעבירה את זה, כבר אמרו את זה, אבל את מרצה, את כאילו כל כך חיננית בהגשה שלך, שזה ממש כיף להשתתף במיטאפים איתך. תודה. טלי, לדעתי אנחנו פה מגלים לך קריירה נוספת חדשה.
את מרגישה את זה? כן. את מרגישה את זה? יכול להיות, כן, יש מצב, משהו שאף פעם לא חשבתי שיהיה, אבל האמת היא שזה דברים שבאמת אני שמחה לשתף, כי זה כלים שהם באמת מדהימים, ואני אוהבת את כולכם, אז זה מה שנקרא מכל הלב, אני רוצה שכולכם תצליחו. יש לך הזדמנות, דרך אגב, נראה לי שאת יכולה להירשם לפוסט שטניה שמה בפייסבוק, להרצאות של 12 דקות. מתאים לך בדיוק, בול. זה מה שרציתי להגיד, לימור. זה בדיוק, דרך אגב, זה קשור לכולכם, כן? תנצלו את הפלטפורמה, יש לנו גם פרוטקציה שם, לא נסגל. באמת, תנצלו את זה, תנסו את זה. זה חבל על הזמן, ניסיון, וזה שם אותך ברמה אחרת. ולדעתי, יש לך כישרון בהחלט, וחבל שהידע הזה באמת את שומרת אותו. באמת חבל. כן, כן, צודקת, אין מה לומר. באמת חבל שלא עשינו את זה בתחילת שנה, אבל אני חושבת שהכלים הפרקטיים ילוו בעבודות, שזה המקום שבאמת אתם צריכים להיות כל הזמן עם יד על הדופק, על המתחרים, ומה קורה, ולהשיג לקוחות חדשים. אני לא רואה הבדל בין, זאת אומרת, אני, בגלל שהייתי אשת מחירות בעברי, ועברתי לשיווק, אז מאוד חי בי הנושא של תמיד להגיע לאנשים הנכונים. אני לא מתעסקת רק בתוכן, אלא גם תמיד מנסה לחפש איך אנחנו מגיעים גם לאנשים ולתוצאות. זה משהו שמאוד חי בי השילוב הזה. מקסים, אנחנו מגלים כל פעם. היה מדהים, טלי. חיבורים. היה מדהים, טלי, תודה רבה. תודה רבה. בכיף, תודה לכן. תודה. אני כבר משריינת לך עוד מפגש, לא משנה על מה, בסדר? בסדר, נמצא על משהו. לילה טוב, תודה רבה לכולם. לילה טוב ותודה רבה. תודה, תודה. ביי, חברים. ביי. ביי.